באותו מוצאי שבת מר שבו שמענו כולם שהיה פיגוע באיתמר והשמות של ההרוגים ככה התחילו להתפרסם, אני באופן אישי רצתי, אני חושב כמו כל ישראלי, לברר מי זאת המשפחה הזאת. וכשאתה כותב בגוגל בן ישי, לפחות אז באותו מוצאי שבת, ככה זה היה בדירוג גבוה, אתה מגיע ל-754 שיעורי תורה באתר של מכון מאיר של הרב יהודה בן ישי. ומכל מאות השיעורים באותו לילה נפלתי בדיוק על שיעור מסוים שלו לעשרה בטבת, והדברים ממש התחברו אחד לשני, ולמחרת הייתה לי גם את הזכות לשדר את הדברים, והם ככה עוררו הרבה תגובות של מאזינים. הרב יהודה מבאר בשיעור הזה את הפרק שאומרים בעשרה בטבת, שיר מזמור לאסך, עם הפסוק שכולנו מכירים מבתי העלמין, על עמך יערים וסוד, יתייעצו על צפוניך. ובמשך שיעור שלם הוא הסביר, עוד לפני האסון, שהאויב לא הורג אותנו כבודדים, כפרטיים, אלא בגלל אותו צפוניך, בגלל העניינים הצפונים, המסתרים, הדברים המיוחדים שבנו. כל אותם דברים סמויים שמייחדים אותנו, את עם ישראל, ומפריעים לאויבים שלנו. הוא הסביר שם באותו שיעור איך דוד המלך כותב לנו את כל ההיסטוריה, את כל המאבקים שהיו, אבל גם את כל המאבקים שהודיעו לנו. הוא מבאר שאנחנו צריכים לדעת על מה המאבק ומה הסוד שלנו. מאז זכינו וזכיתי להכיר ולשמוע מהרב הרב בן ישי עוד הרבה, אבל לצערנו זה היה כבר אחרי, בגלל הנסיבות. וכשהרב יהודה בן ישי עד אז נוכר יותר לשומעי לכחול, המקשיבים, לתלמידים הרבים, אבל לא לכל עם ישראל, ואחרי שקרה מה שקרה, והוא התראיין ודיבר במהלך השבעה, ולמחורת כתב מבקר הטלוויזיה של העיתון מעריב ביקורת, שבה הוא אמר, איפה היה הרב יהודה בן ישי עד היום? למה אני כישראלי לא שמעתי עליו? למה לא ידעתי עליו? למה אדם מרשים כזה צריך להיחשף לציבור הישראלי רק בנסיבות טרגיות, רק כי קרה לו אסון כל כך גדול? מבקר הטלוויזיה בעצם שואל פה במילים אחרות, למה כל השנה אני לא רואה אנשים כאלה ומסרים כאלה על המסך שמזכירים לי את מה שצפון בנו, את אותו צפוניך? הרב יהודה בן ישי, בבקשה. בכל זמן
ובכל מקום. תליתם שלט על קיר. התנערי מעפר קומי. והנה, לאט לאט, כולם מתנערים. מתנערים ובאים. הערב לכבודכם. באים לשמוע. באים להקשיב. באים לראות אתכם. שניכם העמדתם סולם, מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיים. לא השארתם אותו כמשל, הפכתם אותו למציאות. החלטתם לטפס עליו בזריזות, בלי מעצורים, מן הארץ עד לשמיים. מלאכי אלוהים עולים. עליתם על סולם עם יואב, אליו והדס, כל כך מהם, הספקתם.
אנחנו יודעים שלמעלה לא חסרה עבודה. עבודת השם התאורה ללא שום מגבלה. לשבת בישיבה עם חכמי האומה, להתפלל על חולים, וודאי להפיש את הגאולה. סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועות. אנחנו פה למטה משתדלים לעשות את העולם טוב יותר, לעשות אותו עולם שכולו טוב, כדי שיהיה מקום לכולם כאן, גם לנשמות קדושות וטהורות כמו הנשמות שלכם. אנחנו רוצים שכולם יהיו כאן כדי להיות טובים. לא חייבים להיות בשמיים. תמר, רועי וישי כאן איתנו, דומים לכם, קצת מתגרגלים, לומדים ומשחקים, גדלים ובתכונות מסתכלים. עם ישראל חי והולך בדרך ארוכה וקשה, דרך של אמת ושרופה, דרך של בירורים ומאבקים בלתי פוסקים. אהבתם את כולם וכולם אוהבים אתכם. השתדלו לגרום לשלום בין כולם, בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, בין ישראל לבין עצמה, בין ישראל לבין אביהם של השמיים, ובין כל העולמות כולם. מחכים לכם. אני רוצה להודות לכל אלה שמאז פרשת ויקרא מלווים אותנו, מחבקים אותנו ואומרים לנו, אנחנו משפחה אחת. לא יכולנו להיות עוד ולהכיר טובה ולהכיר תודה לכל אחד ואחת על ההרגשה הזאת שנותנת מיד כוח. ולאלה שמרעיפים עלינו אהבה וחום, על אלה